הסבר על הזמנת מבקר איכות לכמות מלאה או חלקית, והכנסת מספרים סיריאליים, בפורטל הספקים של אלביט. ניכנס לדימנד, ביקוש. Discrete POs, הזמנות רכש בדידות. נחפש את מספר ההזמנה ונלחץ על Search, חיפוש. נלחץ על אייקון המשקפיים וניכנס להזמנת הרכש. נבחר בשורה הרצויה לבקשת בדיקת האיכות. נלחץ על Acknowledgement, אישור. נלחץ על Inspection Request, בקשת בדיקה. נוכל להזין כמות רצויה לבדיקה, כמות חלקית או מלאה. כך למשל, הכנסנו כמות של 40 יחידות לבדיקת האיכות משורה אחת, פיצול אחת, מתוך הכמות הכוללת בשורה שהיא 50 יחידות. השורה תפוצל אוטומטית לפי הכמויות שהוזנו. עבור תת שורה 2 לא הזמנו ביקורת. נוכל ללחוץ על כפתור הסריאלים ולהזין מספרים סידוריים בהתאם לכמות. נוכל להזין את הסידוריים באופן ידני, ליצור רצף אוטומטי או להעלות קובץ אקסל. נלחץ על Save, שמור, ולאחר מכן Confirm, אישור. ניתן לראות כעת את מספר בקשת הבחינה. לבסוף נלחץ Publish, פרסם. כאשר הבקשה תעודכן במערכת, נקבל אינדיקציה בהזמנה בשדה Inspection, בדיקה. כאשר יוזמן מבקר איכות נראה בשדה את האות Y, המסמל את Yes. נוכל לראות את כלל הבקשות לביקורת הפתוחות כרגע. מה הסטטוס שלהן? את המידע הדרוש בבקשה, כמו סריאלים שהוזנו וכמות לבדיקה. נוכל לזהות את הבקשה על פי מספרה או לפי מספר ההזמנה המשוייך.